ואנחנו אומרים עכשיו לילה טוב למזכיר הממשלה לשעבר, צביקה האוזר, שלום לך. ערב טוב. מר האוזר, לפני שנדבר על מה שבמרכזו של כינוס שאתה מוביל היום, בוא נתחבר אל השיחה שלנו בעניין הפצצת הכור. בעצם אותה ממשלה שקיבלה את ההחלטה ההיסטורית הזאת על הפצצת הכור, שנה מאוחר יותר מנהלת מסע ומתן עם הסורים על רמת הגולן. אכן, אני חושב שזה הסיפור הגדול מאחורי הסיפור באמת מדהים. זה נוסחת ניהול הסיכונים של ממשלת ישראל, מובילה אותה מיד אחרי זה, הייתי אומר, כמעט בריצת אמוק, לנהל מסע ומתן עם אותו אסד, שרק כמעט הצליח לעשות את ההונאה האסטרטגית שאנחנו מדברים. כ-30 חודש לאחר מכן, כל הסיפור הזה מתפוצץ לכולם בפנים, כן. ובעצם סוריה מתרסקת לרסיסים, אותו אסד שרצו להביא אותו, מה שנקרא, לגעת עם הרגליים במי הכנרת. וזה סיפור ענק שצריך לדבר עליו. אז זה סיפור אחד שצריך לדבר עליו, אבל אנחנו מדלגים, צבי האוזר, 10 שנים קדימה, אל ימינו, 2018, ואנחנו שואלים, אפרופו הכינוס הזה, למה צריך בכלל לעלות לדיון את סוגיית ההכרה בריבונות ברמת הגולן? אין לנו עוררין ברמת הגולן כשטח בלתי נפרד ממדינת ישראל, יש התיישבות מאוד נרחבת שם, מסע ומתן לא עומד על הפרק, אז למה לעורר את הדובים מרבצם? תראה, יש איזו טעות אופטית שחושבים שישראל צריכה לעורר את הדובים, ואם לא תעורר, הדובים ימשיכו לישון לעד. חודש מלאו 7 שנים למלחמת האזרחים בסוריה. צריך להישיר מבט ללבן בעיניים של המציאות ולהודות. ממשלות ישראל ב7 שנים האחרונות לא שינו מציאות דיפלומטי. צריך להודות שישראל לא שינתה מציאות בשטח עצמו של רמת הגולן. זאת אומרת, אנחנו נמצאים היום עם 22,000 מתיישבים ברמת הגולן אחרי 50 שנה. כן. יש לזה אך ורק משמעות אחת, אולי משמעות מצמררת. ישראל הלכה למעשה ממשיכה להחזיק את רמת הגולן כפיקדון טריטוריאלי שאולי יהיה אפשר לפנותו בעת שלום. אחרת אין שום הסבר מדוע במשך ה-50 שנה או 35 שנה לפחות מאז חוקק החוק וחלה הריבונות, קצב האכלוס של רמת הגולן דומה לקצב אכלוס של בניין בין 8 קומות בגבעת שמואל. אז בוא נלך ברשותך אל הקהילה הבינלאומית, נניח למעט ארצות הברית, ואתה באמת רואה איזושהי רתמות מצד הקהילה הבינלאומית להכיר בריבונות ישראלית ברמת הגולן? האירופאים הלכו לקראת מהלך כזה? תראה, קודם כל אני מזלזל באמירה הזאת למעט ארצות הברית. ארצות הברית היום היא המעצמה, קודם כל היא גדולת ידידותינו, היא מעצמה משמעותית. אנחנו רואים את ההתנהלות הרוסית אל מול אינטרסים איראנים וסורים בשטח. אני חושב שצריך להיות תאום בין ישראל לארצות הברית, ואין ברירה אחרת. ואני אגיד לך עוד מילה אפילו לגבי האירופאים וחלק כמובן מדינות אחרות. יש מלוא הצדקה מנקודת המבט של הצד השני של האירופאים לעשות הבחנה בין העמדה האירופאית המסורתית לצורך כן. עניין לעניין יהודה ושומרון לרמת הגולן. גם כאן ישראל איכשהו עוצמת עיניים ולא פועלת, ולדעתי אי אפשר לשבת על הגדר ולהמשיך ולחכות, כי בסוף צריך לנצל הזדמנויות וצריך לנצל חלונות היסטוריים שמתרחשים עכשיו. אוקיי, צבי האוזר, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה. תודה רבה וערב טוב.